במיקרוגל, דרך ההכשרה שלו, דרך ההכשרה של מיקרוגל נתונה במחלוקת גדולה. אבל בואו נדבר רגע עובדות. מיקרוגל יש לו מעבר פנימי, שהתפקיד שלו זה לשאוב את העדים. לכן היו הרבה פוסקים שכתבו שמיקרוגל, הדפנות שלו, לא מתחממות. הרי איך מיקרוגל עובד? הדפנות הן קרות בכלל. יש רק גלי הדף, גלי קול שנפלטים מהמיקרוגל. הם לא מחממים כלום. רק כשהם פוגעים במאכל, המאכל, בגלל הנוזלים שבתוכו, מתחיל להתחמם. ולכן, אם הם יפגעו בדפנות שמסביב, לא יקרה שום דבר. המיקרוגל יישאר קר. לפי זה, יש הבדל עצום בטמפרטורה שהמיקרוגל מגיע אליה, בסוג המאכל שאתה מניח בתוכו. אם אתה מניח מאכלים שאין בהם לחות, אז הם לא יתחממו מהר, ובאמת, דרגת החום לא תהיה גבוהה, רק אחרי הרבה זמן. ואם אתה מניח מרק, אז מהר מאוד המיקרוגל יתחמם. בתוך המיקרוגל שמו מאוורר שהתפקיד שלו זה לשאוב את העדים. אם המאוורר הזה עובד על מאכלים שאין בהם הרבה לחות, והמאוורר עובד טוב, הדפנות לא יגיעו לידי חימום. הדפנות יישארו קרות. אם תציב מדחום על הדופן, אתה תראה שהדופן לא מתחממת. אבל אם תשים מאכל שהוא מרובה בלחות, אז הדופן תתחמם. כי עם כל הכבוד למעברר, כשיש עומס של עדים, נשארים חלק מהעדים בפנים, והם כן מחממים את הדופן. בגלל הפרט הזה, היה מלחמות עולם בין הפוסקים. לא כל הפוסקים, מבחינה מכבודם, הבינו איך זה עובד. הם רק הבינו שהוכיח להם מדען, חיבר להם מדחום לדופן, והראה להם שזה לא מתחמם. אז הם אמרו, אם זה לא מתחמם, אז לא צריך להגיד את זה בכלל. ומצד שני, היו אנשים שאמרו, תקשיב, מה אני בבית מחמם, נוגע בדופן, אני חמה, מה? איך אתה יכול להגיד שזה לא חם? כן? אז זו הייתה המחלוקת בפוסקים. היום אנחנו מבינים פשוט איך זה עובד, ולא צריך להתבלבל יותר מדי, תלוי בסוג המאכל, תלוי בעוצמת המעברר, וכל הדברים הללו. לכן, יש פה דיון אחר לגמרי. כבולעו כן פולטו, איך המיקרוגל בלה? המיקרוגל בלה דרך עדים. איך הוא אמור לפלוט? גם כן דרך עדים. ופה יש מחלוקת מעניינת. האם הגעלה בכיתור נקראת הגעלה או לא? בליעה זה ודאי נקרא בליעה. שאלה האם זה גם נקרא פליטה? האם זה גם נקרא הגעלה? האם הגעלה בכיתור שמי הגעלה או לא? מה השאלה בעצם? כשאני אומר כבולעו כן פולטו, תדמיינו לעצמכם שאני לקחתי סיר, חיממתי בו ברק והכנסתי מצקת. פנימה. סיר מקרוני, לא יודע, משהו חמץ. הכנסתי פנימה מצקת. המצקת בלעה ב-70 מעליות צלזיוס. האם אני יכול עכשיו להגעיל אותה ב-70 מעלות צלזיוס? התשובה היא לא. אתה צריך להגעיל אותה ברתיחה מוחלטת, שזה קרוב מאוד ל-100 מעלות. רואים שחכמים קבעו גדרים. הם לא אמרו כבולעו כך פולטו לגמרי, בדיוק אסית, אחד לאחד. אמרו, יש סגנון. יש בליעה ברותחין, יש בליעה ביבש וכו', וכנגדו יש את ההגעלה. לפי זה נחלקו הפוסקים, האם יש הגעלה בכיתור? או שנגיד לא, צריך כל דבר שבלה בכיתור להגעיל אותו במים רותחין. דעת הרב עובדיה, יש לו תשובה בזה, שלדעתו אפשר להגעיל בכיתור. ומכיוון שאפשר להגעיל בכיתור, אפשר גם להגעיל מיקרוגל. אני מוסיף לזה גם את העובדה שעובדתית הרבה פעמים מיקרוגל בכלל לא בולע. אז צריך לבדוק, כן בולע, לא בולע, רוב תשמישו. יכול להיות שרוב תשמישו של מיקרוגל הוא דווקא בקר, הוא לא בחם, כמה שזה נשמע מוזר. כמו מחמם את האוכל, אבל הדפנות שלו נותרות קרות. אז כל זה ביחד זה די פשוט, שמה שצריך לעשות למיקרוגל זה לנקות אותו היטב, להמתין 24 שעות, ולהדליק אותו עם כוס מים, או לחילופין, לא להמתין 24 שעות, להדליק אותו עם כוס מים עם סבון, לתת לעדים למלא את המיקרוגל, לא לשכוח לנקות אחרי זה, והכל בזה כמה דקות, תלוי במיקרוגל שלך. משתנה במיקרוגל למיקרוגל. במדיח כלים, יש לנו את אותו דיון, גם בין בשרי לחלבי. הרבה שאלות, משום מה שוכחים אותם, נזכר רק בפסח, אבל גם בין בשרי לחלבי יש את זה. מי שמשתמש במדיח רק לבשרי או רק לחלבי, טוב מאוד. אבל מי שרוצה להדיח בשניהם, מה שהוא יכול לעשות זה לגמור את ההדחה של החלבי, לפנות,
ואז להשתמש בבשרי. למה? איך המדיח עובד? המדיח מתיז מים רותחים על הצלחות ומנקה מהם את השאריות. אחר כך הוא שופך סבון, חומר ניקוי, ועל זה עוד פעם סבב של מים חמים, מים קרים, והכל נשטף ומתנקה. אם אני אשים יחד כלים בשריים וכלים חלביים, ברגע שאני שופך מים רותחים, אז הצלחות מורידות את הלכלוך, ולמטה בתחתית המדיח, מתערבבים לי שאריות בשר וחלב יחד. והרי בשר וחלב אסור לאכול, ואסור גם לבשל. אפילו שאני לא מתכוון לאכול. אז מילא זאת תהיה בעיה. עכשיו, אם הסבון היה יורד קודם, אז הסבון היה פוגם והכל היה בסדר. אבל הדרך שהמיקרוגל עובד הוא שקודם כל המים באים ואחר כך הסבון בא. אז מילא פה זה בעיה, ולכן משתדלים כתחילה להפריד את הדברים הללו. אומנם זה לא כל כך פשוט, מכיוון שיש דעה שאומרת שכל מה שנאסר בישול של בשר בחלב, זה דווקא כשבסופו של דבר אתה מתכוון שהוא הולך לאכילה. אבל אם מראש אתה מתכוון שהוא הולך לאבדון, ואתה מכניס אותו לתהליך שהוא הולך לאיבוד, זה מותר. איפה זה נפקא מינה לכולנו? עקרת הבית שלנו שטפה כלים בכיור שלה, והצטבר לה גוש שומן. היא מטלפנת לבנצי, אומרת לו, בנצי, תקשיב, המים לא זורמים לי טוב בכיור. אומר לה, בנצי, גברת, עם כל הכבוד, אני עמוס עבודה לפני פסח, היום אין לי זמן, אני אבוא מחר. טוב, אז היא יודעת שיושב לה בסיפון ובכל החלק התחתי גוש שומן שחוסם את מעבר המים. זה עובר, אבל לאט. עכשיו היא רוצה להדיח כלים חלביים במים חמים. לכאורה, מה היא עושה? היא מבשלת את השאריות החלביים עם הבשר. אז אם היא שפכה קודם סבון ופגמה את השומן הבשרי, אז הסתדרנו. אבל מה קורה אם היא לא שפכה? התשובה היא שיש הרבה דעות בפוסקים, שמכיוון שסוף סוף יגיע לפה סבון, וכל זה הולך לאבדון, וזה נמצא בסיפון, אף אחד לא מתכוון להוציא את זה ולאכול את זה, וזה הכל אבוד, אז מראש זה מותר. ואז היה מקום לומר את זה גם במדיח. לא מתאימה בכלל פה. מה? המנהל מבשל, גם לא מתאימה פה. למה? בישול, אתה מתכוון בעצם תוצר, אתה רוצה לאכול אותו. הוא אף אומר תוצר מהמה, שהוא תפשיל. זו המחלוקת. זו בדיוק המחלוקת. האם מה שנאסר, זה דווקא כשדבר מתבשל על מנת לאכול אותו, או שזה איסור עצמאי בפני עצמו, אפילו אם אתה לא אוכל אותו. ולפעמים בהלכה, כשאתה קורא, אז דווקא מדברים על בישול, דרגת חום מסוימת, שזה מתבשל. לא דווקא שאתה רוצה לאכול אותו. נכון, מה דרגת החום? יש שתי דעות בהלכה, זה בין 43 מעלות ל-70-80 מעלות. אז אנחנו מחמירים בדאורייתא על שניהם. גם על פה וגם על פה. אז לכן זה בעייתי קצת. אתמול טיפינה אל האישה, שאלה שאלה מאוד מעניינת. היא פתחה ברז מים, מוצא שבת, מים רותחים. היה לה דוד שמש, חימם לה כל השבת. פתחה, ולפתע היא קולטת שהמים הרותחים ניתזו על הצלחות הבשריות, ונפל לה קולף לתוך הכיור. עכשיו הקולף הזה בלה מבשר. אמרתי לה, נו, אז יש לך קולף בשרי, מה אכפת לך? אמרתי, תקשיב הרב, הרבה פעמים אני מבשל את תפוחי האדמה, וכשהם חמים, אני קולפת אותם. טוב, לא ניסיתי בבית, אבל כנראה שיש דברים כאלה. ואז היא אמרה לי, אני רוצה את תפוחי האדמה האלה לאכול עם חלבי. מה היא תעשה? תכשיר את ה... מה תלקחי קומקום מים רותחים? תשפכי מים רותחים על הקולף וסיימת הבעיה. אבל היא צודקת שיש פה בעיה. של כוח גדול צריך למצוות. מחילה. עכשיו לגבי פסח המדיח כדי... עכשיו בואו נראה את המדיח שלנו. המדיח שלנו כל השנה בלה חמץ. אומנם היה סבון, אבל קודם היו מים רותחים שהבליעו בו חמץ. ממילא זה הפך להיות כלי שאסור להשתמש בו. אני צריך מה לעשות? להגעיל אותו. איך אני אגעיל אותו? אני אפעיל אותו בסבב מלא, אבל קודם אני ארוקן לו את המסננת. אני אבדוק שאין שאריות חמץ במסננת, אני ארוקן אותם, אני אפעיל סבב מלא. עכשיו יש חלק מהמדיחים זו בעיה. אם אתה מפעיל על ריק, אז זה לא פועל. אז שמים כלים נקיים שאין בהם בעיה, מפעיל את זה על כלי זכוכית למשל, שאין איתם בעיה, בספרדים, מפעיל את זה על סבב אחד, נותן למים הרותחים להכשיר את המדיח, שהמדיח לא עובד כשהוא ריק. יכול לזכור לעצמו נראה להכיר את בית יכול מה? יכול לזכור לעצמו להכיר את בית לכל המים. למה?
כי אתה מדבר על חיישנים ש... אתה אומר זה משהו איכותי? כן. שאלו אותי, אני לא מכיר את הדברים האלה, אבל שאלו אותי. לנו אף פעם לא מדיח, עברנו דירה, יש בילד אין מדיח. לקח לנו חצי שנה להבין איך זה עובד, אבל בסוף זה עובד. תנורים. קודם כל, רוב אנשים לא צריכות תנור לפסח, נכון? רוב אנשים לא צריכות תנור לפסח, מה כבר יעשו לפסח? הם לא עופות. אלא מה? רוצים לעשות עוף בתנור, תפוחי אדמה, דברים כאלה. בסדר. תבניות אי אפשר להכשיר לפסח. עוד מעט אני אשג את מה שאני אומר. אבל תבניות אי אפשר להכשיר לפסח, צריך לקנות או תבניות חדשות או חד פעמיות. זו הזדמנות טובה להעיר, שתבניות שכתוב עליהן בהכשר הבדץ, ואין כיתוב נוסף, הסימן שהן תוצרת הארץ, וגם לדעת הרב עובדיה הם פטורים מטבילה. אבל אם תבניות אלומיניום כתוב עליהן בהכשר הבדץ ייצור חול, או לא כתוב עליהן בהכשר הבדץ, יש סבירות גבוהה שהם ייצור חול, ודעת הרב עובדיה חד פעמי חייב בטבילה. נפקא מינה למטה, שימו לב, בליל הסדר, הרבה אנשים קונים או לילדים או גם למבוגרים, גביעים יפים, גביע קטן מכסף יפה, זה לא גביע מכסף, זה גביע מאלומיניום. הגביעים הללו, לדעת הרב עובדיה, צריכים טבילה. אם הם לא תוצרת הארץ, הם צריכים טבילה. אז אני לא יודע להגיד לכם אם זה תוצרת הארץ או תוצרת סין, צריך לבדוק. אם זה ספק, תבול את זה בלי ברכה. ולמה? כי יש מחלוקת גדולה בפוסקים, האם כלי חד פעמי נחשב כלי או לא. ויש בזה קולה וחומרה בכמה נושאים. נזכיר עכשיו רק שניים. אם אני רוצה ליטול ידיים בכוס חד פעמית, אם אני רוצה לעשות קידוש בכוס חד פעמית, אם זה נחשב שזה לא כלי, אז אתה לא יכול. אם זה נחשב כלי, אתה יכול. בר משה פיינשטיין אומר, סליחה, כוס חד פעמית זה לא כלי. אתה לא יכול לא ליטול בזה ידיים, ולא לעשות בזה קידוש. בר עובדיה ואומר, לא, סוף סוף זה כוס. זה שאחרי זה תזרוק אותה, אבל עכשיו זה כוס. אתה יכול ליטול בזה ידיים, אתה יכול לעשות בזה קידוש. אבל כשקנית כלי חד פעמי מתוצרת של גוי, לדעת רב משה פיינשטיין זה לא כלי, אז אתה לא צריך לטבול את זה. לדעת רב עובדיה זה כלי, אז זה חייב טבילה. זה לא תלוי בבן אדם הרב? לא. למה? הרבה דברים... אני אשתי לטבול את הזה החד פעמי, היא לא תשתמש. יפה, בסדר. אז תקנה לה רק תוצרת ישראל, אתה אומר. לא, זה אומר. מה אני מנסה להגיד? אני מנסה להגיד שזה... יצא שכרו בהפסדו, אני יודע, אני אסביר לך משהו. אפילו בהלכות טבילה דאורייתא של נשים, יש דברים שנגיד אישה מסוימת אומרת, אני לא מקפידה על זה. אבל מכיוון שרוב הנשים בעולם מקפידות, זה מייבץ לחציצה. אפילו שהיא התחבר אותה לפוליגרף, היא אומרת, אני לא מקפידה. זה לא מעניין אותנו. זה בהגדרת כלי, פה זה עצם העניין. אז הגדרת כלי לא אצל האדם הפרטי. אם רוטשילד בשבילו, הכוסות שלי, הוא לא מסתכל עליהם בכלל, זה לא עושה את הכוסות שלי לא כוסות. גם כשרוטשילד ישתה מהם. כמו הולכים לפי רוב העולם. חד פעמי זורק. זורק כן, אבל כשהוא משתמש בו, הוא משתמש בכלי. אתה לא מרגיש חוסר נעימות להגיש לאדם בליל הסדר שתייה חמה בכוס כזאת. אתה לא חייב לרוץ להביא לו כוס זכוכית. כוס כזאת זה נכון. יפה. כוס פלסטיק אני לא איתן. בסדר. אבל אתה מבין שכוס פלסטיק שהיא לא חד פעמית. חד פעמית? לא, לא, שהיא לא חד פעמית. גם בזה לא תגיש לו, נכון? אבל אתה יודע שזה כוס לכל דבר מעניין. גם בכוס הזאת לא היית מגיש, אילולא היית הייתה מעותרת קצת ומקושקשת, אתה מכובדת. בסדר. תנור, הדרך להכשיר אותו לכאורה הייתה צריכה להיות ליבון. מכיוון שהדפנות של התנור ניתזים עליהם כל מיני חתיכות של בצק וכיוצא בזה, רוטב, עניינים. ואז זה בולע ישירות, בלי מגע של מים. ואם זה ככה, אז או הלחם שמתנפח נוגע בדופן, כל מיני דברים כאלה, אז אם זה נגע ישירות ובלע ישירות, אז כבולעו כן פולטו, היה צריך ללבן את התנור. הבעיה שאם תלבן את התנור, לא יהיה לך תנור. כאן אנחנו נזקקים לשתי שיטות מרכזיות. אחת שאומרת, רגע, רוב התשמיש של התנור הוא לא בבליעה ישירה. נכון שמדי פעם זה נוגע, אבל רוב התשמישו לא. דבר נוסף שצריך לשים לב אליו, זה שיש שיטות בראשונים שאומרים שדבר שצריך ליבון, בדיעבד אם הגעלת אותו, יצאת ידי חובה. עכשיו, כאן זה בדיעבד. למה? כי אפשר ללבן. כל דבר שאי אפשר ללבן אותו, אומר הרשב"א, הוא נקרא בדיעבד.
והדיעבד הזה הוא לכתחילה. כלומר, לכתחילה אפשר להפעיל את הדיעבד הזה. אשכנזים, יש בעיה נוספת בתנור, וזה הדלת של התנור. ממה עשויה? זכוכית. לאשכנזים, זכוכית היא כמו חרס. היא בולעת ולא פולטת. פה לא יעזור לו שום דבר. מה נעשה איתה? לכן האשכנזים נהגו או לא להשתמש בתנור, או לקנות טבעה ממתכת, שהיא נכנסת לכל הדפנות וסוגרת את כל הדפנות וגם מלפנים. ואז לוקח קצת יותר זמן שזה יתחמם, וככה אופן. יש תנורים מיוחדים שהם מה שנקרא self-cleaning. כן. זה תנורים שמגיעים ל-600 מעלות. 600 מעלות. וזה בעצם ליבון. כן, אז בסדר. בתנורים כאלה, לכל השיטות, הדלקה שלהם על החום המקסימלי, תכשיר אותם. רק מה? השאלה תהיה לגבי המגשים. לעניות דעתי, גם מגשים שמכניסים לסלף-קלינינג, אפשר להכשיר אותם ככה. אפשר להכניס אותם. אפשר להכניס אותם. אסור להכניס את התבניות פנימה. כי מה יקרה להם? הם יקרו. כן. יפה, בסדר. אז מי שרוצה להמר, למשל, יש לו, רגע, יש לו תבנית שבלעה חלבי. תבנית בשרית שבלעה חלבי. מה הוא יעשה איתה עכשיו? יזרוק אותה לפח. אז הוא אומר, תשמע, אני מוכן להמר. אני אכניס אותה לתנור, ידליק על 600 מעלות, עוד חצי שעה, נראה מניע. אז אם הוא לוקח את הסיכון, בבקשה. זה לכתחילה? כן. סלף קלינינג, לא לאשכנזים. כן, זכוכית. אבל לספרדים, מכיוון שזה ממש ליבון חמור, זה 600 מעלות, זה מותר. אני יכול להגיד להשתמש חופשי, בלי שום שמץ, כאלה שמורים. כן, וגם בתנור רגיל. 500 זה גם אחר אחר, נכון? 500 זה גם בסדר. אני מניח שכן. בעצם איך אנחנו מכשירים בחומר פוגם והם... לא, בתנור לא צריך חומר פוגם. אם המתנת 24, תלוי זה. אם זה תנורים של הסלף רגיל, אם המתנת 24 שעות וניקית טוב את התנור, זה מספיק, ואז הדלקה מקסימלית. אם אתה לא רוצה להמתין 24 שעות, חומר פוגם, ואז הדלקה לחומר מקסימלי. עד שזה יגיע לדרגת החום הכי גבוה שיכול להגיע. טוב. שיש? שיש. מה עם חמר? שיש, איך הוא בולע? הוא? איך הוא בולע? זה רק בקר. הוא לא בולע, מה זה איך הוא בולע? לאט לאט. מה מניחים על שיש? סירים. סירים לא בולעים ולא מפליטים. גם סירים אני... אלא אם כן... סיר שיש בתחתית שלו נוזל. בין השיש לסיר יש מים. ואז הנחתי סיר חם, ובתוך הסיר החם יש לי חמץ, אז השיש שלי בולע. ממה עשוי השיש? מקיסר. מקיסר, לקחו קיסר, חתכו אסור. ממה עשוי השיש? משיש. או מאבן, או מחרס. אבל לא, קיסר זה משהו לא טבעי. אז זה חבר, או מאבן או מחרס, כי זה חרס מעורבב עם עוד כל מיני חומרים. מכיוון שכך, אז בעצם עיקר הבליעה של שיש היא בקר. רוב הדברים שמניחים עליו זה בקר. רק הפוסקים אומרים, תקשיב, יש דוחק, אתה דוחק את הבצק על השיש, כשאתה לש, או זה הרבה פעמים נשפך חם, או בקיצור, בעברית, חומרה וחמץ. זה לא באמת שיש בעיה, אבל הפוסקים אמרו, מנהג ישראל להחמיר בשיש. מה עושים? תלוי. ספרדים אומרים, תנקה את השיש טוב טוב, מאיך הוא בלע? נשפכו עליו נוזלים חמים רותחים. תערי עליו מים חמים רותחים, תגמור. מה האשכנזים אומרים? זה לא יספיק. אתה צריך לעשות לו ליבון. איך ליבון? קח אבן רותחת, שים אותה על השיש, שפוך על זה מים רותחים. אוקיי? לא יישאר שיש. ואחרי זה מה תעשה? תחליף לשיש. תעטוף את זה בנייר כסף. כן, תעטוף נייר כסף, כמובן תלפנו לשאול אותי, מה צריך להיות האובי של הנייר כסף? כן, זה כמובן לא תלוי באובי, רק שלא יקרה, זה הכל. אבל הספרדים מקלים בשפיכת מים רותחים ונגמר. בית שאי אפשר לשפוך בו מים רותחים, שיש לא אוהב את המים הרותחים, אז אפשר לעשות שני דברים. או בקליט, לחסות את כל השיש, שזה יותר נעים ואסתטי, או נייר כסף. או מה? שעוונית אבק הזו. או נייר כסף, ואז יש תחושה של פסח, והכל בסדר, מרגישים טוב. תשימו לב שאף אחד מהפוסקים לא דיבר על מה עושים בשיש במצרי לחלבי. כן? כי ברור לכולם זה לא האישו.
אבל בפסח, בגלל החומרה של חמץ, אז נהגו ישראל להחמיר. אם רוב הבליעה שלו, הרוב היא בעיקר. אתה מדבר עכשיו היגיון. היגיון הלכתי. אבל נהגו ישראל להחמיר. דבר אחרון, הפלטה זה... אתה חושב שזה דבר אחרון? לא, בפרטי. כן. מהשאלות שאני קיבלתי סט של... מהרשימה שאתה קיבלת. הפלטה, יש שני סוגי שימוש בפלטה. אחד זה לשים עליה סירים. מי ששם סירים על הפלטה, אז מה הפלטה בלה? סיר אמרנו, הוא לא מבליע. מה קרה? אולי פעם נשפך משהו על הפלטה. אבל רוב הפלטה זה לא בבליעה כזאת. אפילו אם נשפך משהו על הפלטה, וזה נבלע, חמץ, נבלע בפלטה. בפסח, אתה הולך לשים מצה על הפלטה שהיא תבלע, או אתה הולך לשים סיר. ומכיוון שאין נוזל בין הפלטה לבין הסיר, אז גם אין דרך להבליע ולהפליט. אז מעיקר הדין פלטה לא הייתה צריכה להיות בעיה. איפה מתחילות הבעיות? שיהודים נוהגים לחמם את הפיתות שלהם, או את החלות, על הפלטה. ואז פתאום הפלטה בולעת בצליה. אז היא צריכה ליבון. מכיוון שאי אפשר ללבן פלטה, ומכיוון שגם תוסיפו לזה את העובדה שרוב הבליעה של הפלטה זה דרך סירים, זה לא דרך לחם ישיר, אנחנו מקילים לערות מים רותחים על הפלטה, לנקות אותה היטב, לערות מים רותחים, מי שרוצה לעשות תוספת, לצפות את זה בנייר כסף, וזהו. ואני אוסיף לכם עוד הערה אחת, להשתדל בפסח לא להניח אוכל ישירות על הפלטה, זה הכל. אבל אם אנחנו לא צריכים לעשות את זה שעה? לא, מים רותחים, מספיק. אני עושה מנהג ילדותי בידי, להדליק את הפלטה על שעה, לנתק אותה ולשפוך עליה מים רותחים. אבל זה כל אדם בר דעת יגיד לך שזה סכנת נפשות ואל תעשה את זה. אנחנו, אם אנחנו שמים פעם באיזה בורקס או משהו, זה תמיד עם נייר אפייה. נייר אפייה לא זו. נייר כסף. נייר אפייה לא זו. נייר כסף יש תמיד. כן. ועליו נייר אפייה. נייר כסף יש תמיד. אז גם זה לא תמיד עוזר, אני אסביר למה. אם שמתי בורקס על נייר כסף, האם הנייר כסף הוא כלי אמצעי חוצץ, או שהוא בטל אגב הפלטה והוא חלק ממנה? לרוב המוסקים הוא בטל אגב הפלטה והוא חלק ממנה. ולכן... כסף? כן. אז מה זה נהיה כסף על השיש? לא, השיש זה ודאי לא חלק מהשיש. דווקא ב... פלטה, אתה זה כאילו חלק מהכלי. יש בזה... לכן הרבה אנשים שקונים טוסטר, והם רוצים להשתמש בו ולא רוצים להטביל אותו, אומרים, לא, מה הבעיה, אני אשים נייר אפייה, אני אשים נייר כסף. לא עזור, זה בטל אגב הדבר. נייר אפייה גם מבליע ומפליט, לא יעזור לאף אחד.